אוקיי, אז אני אתחיל מ... בוא נראה אם זה יש לי את זה. רק שאתה תדע, עד עכשיו דיברנו על שריפה ומקום של שריפה ביער של הכרמל בהיסטוריה, אקולוגיה, כל הנושאים. עכשיו אנחנו רוצים לדבר יותר על מה קורה בין התפר הזה של הטבע והעיר והחוסן העירוני. אוקיי, אני אדבר על משהו אחר. גם זה אני מוכן, כי אתה לא הראשון. כן, אוקיי. האמת שאני תיאורטיקן בתחום התכנון העירוני, אוקיי? אז לכן אני רוצה להתחיל מהתפתחות התכנון העירוני והתיאוריות. בתחום התכנון והארכיטקטורה ו-Urban Studies, Urban Architecture, Special Planning, Zoning, כל התחום הזה שנקרא תכנון ערים. במה שערים בעצם עושות במאה האחרונה, מה עשו ברמה התיאורטית, ברמה המעשית, ואיך שיש לנו שפט בכמה מקומות בעולם. אז כל מה שנעשה בעצם, התוכניות שאנחנו מכירים מהעולם, הן תוכניות שאתם לומדים באולפנים כאן, באולפן 1, אולפן 3-4, גם בסטודיוס, בארכיטקטורה ותכנון, שמבוססים על זונינג, על שימושי קרקע. והרעיון אחרי התוכניות האלה, אחרי הרעיון של התכנון האורבני הוא, התכנון האורבני בעצם התיאוריות, כל התיאוריות החדשות שהתחילו, מאבן נזיר הווארד, מעיר הגנים, וב-1889, ערי הגנים, שהתפתח גם קצת בישראל. לאחר מכן, הניברהוד יונט, 1910-20, ואחר כך של קורבוזיה, שבא מתחום הארכיטקטורה, רדיאנט סיטיז, העיר הלבנה, ו... עיר התעשייה, כל התיאוריות האלה בעצם שנמשיכו איתנו עד שנות ה-90, היו מבוססות על עיקרון אחד, שמבוססות על התהליך המדעי, הרציונלי המדעי, ושאנחנו כשאנחנו אנשי מקצוע, אנחנו צריכים לאפשר לחברה to master the nature, לשלוט בטבע. אנחנו צריכים לנצל את הטבע בצורה יאה, בצורה מקסימלית, לרווחתם של האנשים. וזה התוכניות בעצם שנעשו בניו יורק, למשל תוכנית ניו יורק, במנהטן שנעשיתה תוכנית גרנדיוזית של מנהטן בעצם, שהיא מוקד המודרניזם והקפיטליזם העולמי. היא ולידה גם פאריס ולונדון. אלה עשו בעצם תוכניות גרנדיוזיות של... שהמטרה הייתה, הרכב היה במוקד, התנועה וזרימת התנועה מאוד הייתה חשובה, הכי חשובה. הרכב הוא המוקד המרכזי, הוא קודש הקודשים שלנו, שאנחנו צריכים להעביר את הרכבים בצורה יעילה, שאף לא יהיה יעיל מאוד. וכך אנחנו מתכננים את הערים, וכך התכנון מתחיל מהגרידס של הכבישים, ואחר כך מלבישים שימושי הקרקע השונים. כל הזמן הייתה חשיבה שזה תהליך רציונלי, מדעי, כך צריך לעבוד. ואז נוצרו תוכניות, כמו התוכנית הזאת החדשה של ירושלים למשל, זו החדשה עכשיו של ירושלים, שהיא תוכנית מבוססת על תחבורה ושימושי קרקע, על פי רוב לא מעורבים, יש אזורי תעשייה ויש אזורי מגורים, יש שטחים ירוקים, הבדלה ברורה בין שימושי הקרקע. וזו תוכנית אמן, אותו דבר, חדשה מאוד, שהיא מבוססת על שימושי קרקע, הפרדות. מי שעשה אותה צוות קנדי, זה צוות ישראלי, שניהם צוותים פרימיטיביים למדי, לא מעודכנים מה שקורה בעולם. זה כמו התוכנית של תל אביב החדשה וחיפה החדשה, תוכניות מאוד פרימיטיביות. מאוד סופר פרימיטיביות, עדיין שייכות לעולם הזה, to master the nature והדברים רציונליים ושימושי קרקע מופרדים.
וכאן יש לנו בעמאן אזורים, אזורי מגורים, אזורי פיתוח, מרכז העיר, וכאן מרכז העיר בירושלים, המער, ויש לנו שימושים ירוקים מפוזרים בכל מיני מקומות. יש לנו פרוזדורים של דברים של פרוזדורים ירוקים בעצם, ויש לנו עניין של צפיפיות וכו'. אני בדקתי אלפי תוכניות, כל התוכניות בעולם של הערים שמעל מיליון אנשים בדקתי בשנים האחרונות. בדקתי לפני כמה שנים תוכניות שנעשו, והמאסטר פלן, תוכניות המתאר החדשות שנעשו לאחרונה. והוצאתי את זה גם בספר, בספר שנקרא The Risk City, ספר חדש שעוסק, בעצם לקח המון תוכניות ועשיתי בחינה שלהן, בבחינה פיזית, חברתית, סביבתית, ויצרתי את הקונספט שנקרא The Risk City. ובעצם, זו תמונות של... אני רוצה להתייחס, לאחד הדוחות שעניין אותי מאוד, שהתחלתי להסתכל על התחומים האלה. דני בטח מכיר את זה יותר טוב ממני. זה של ה-IPCC. זה כמה אלפי אנשי מדע מרחבי העולם התאספו ועסקו בהשפעת ה-climate change. האם באמת יש תופעה של, שנקראת, יש תופעת האקלים? האם באמת יש שינוי אקלים? באיזה תחומים? איפה זה יכול להשפיע? האם באמת זה קיים? והתוצרים היו ברורים. יש אנשים שפיקפקו בדבר הזה, אבל התחום, הארכיטקטורה, התחיל לקחת את זה כעובדה, שיש שינוי וצריך להתאמת עם זה, שזה ממש צ'לנג' חדש. ובתחום הארכיטקטורה והתכנון הערים גם ראו בזה שמשהו חדש שצריך להתמודד איתו, ובעצם התיאוריות צריכות להשתנות בהתאם. וגם שיטות התכנון שלנו צריכות להשתנות בהתאם. אז אני אגיד לכם, אחת המסקנות שלי כשבדקתי תוכניות, מצאתי למשל שערים כמו ניו יורק, פריז, לונדון, אמסטרדם, יש כמה ערים בעולם שממש, וערים קטנות ופחות קטנות, כמו בבוסטון, שיקגו וכולי, ערים מאוד מאוד לקחו את הדבר הזה בצורה רצינית מאוד, והתחילו להשתנות. אני אגיד לכם איזה פרמטרים הם עשו על מנת לשנות את התוכניות שלהם. והם עזבו את הגישה הזאת הרציונלית, של שימושי קרקע, מופרדים, כל מה שהיה בתקופת המאה השנים האחרונות של המודרניזם, הם עזבו את זה. התחילו לתכנן בצורה אחרת. יש ערים בעולם השלישי וגם בעולם המפותח, שהן עדיין משתמשות בשיטות הישנות, עדיין לא הגיעו לרמה הזאת, שאכפת להם סוגיות של סביבה בכלל, סוגיות של אנרגיה, וסוגיות חברתיות. דוגמה מהתוכניות שבדקת, התוכנית של למשל מוסקו, תוכנית של בג'ין. אני לא כתבתי על התוכניות של ישראל, אבל כל התוכניות בישראל הן מיושנות לגמרי, הן גישה ישנה לגמרי. לא הגיעו לשנות ה-90 עדיין התוכניות בישראל. מבוססות על פרוגרמות מיושנות, שיטות מיושנות. הקונספט של planning as a concept of energy, זה הרעיון שלי שכל תכנון צריך להתבסס על אנרגיה. כלומר, planning as a concept of energy, האנרגיה צריכה להיות במוקד. במוקד, שם נמצאת בכל תכנון. ו-planning as a concept of risk, הסיכונים, ההתייחסות לסיכונים השונים צריכים להיות שם בלב התכנון. ו-planning as a concept of justice, שהצדק החברתי וחלוקת חלוקת הנטל גם וגם הרווח וההפסד בכל מה שקשור בעיר, החלוקה צריכה להיות שוויונית. פעם כשאנחנו היינו עושים למשל תוכניות, היינו מתחילים מפרוגרמות של אוכלוסין, מתחילים מגודל אוכלוסייה, אז התוכנית למשל של ירושלים או תל אביב או של חיפה או באולפנים שאתם עושים, לוקחים את האוכלוסייה.
אוכלוסיית ירושלים היום היא 800 אלף תושבים. בשנת 2030 תהיה 1.5 מיליון. התפלגות האוכלוסייה לפי גיל תהיה כך וכך. הגילים חשובים לנו על מנת לבנות את את הפרוגרמה של כמה גני ילדים אנחנו צריכים, כמה גני טרום חובה וחובה ובתי ספר, תיכונים ופחות ויסודי ונבנה כמה מגורים אנחנו צריכים, ההגירה ונעשה נעשה תחזיות אוכלוסייה ועוד. זה המוקד של של התכנון, הדמוגרפיה והרמה החברתית כלכלית של התושבים. ואנחנו מלבישים לזה מעין חזון בדרך כלל. אנחנו רוצים שתל אביב תהיה עיר ללא הפסקה, ואנחנו רוצים את ירושלים בירת ישראל לנצח, ואנחנו רוצים את חיפה עיר אומללה לגמרי, כחזון מתמשך. כן. כן, מצליחים מאוד בחיפה. החזון היחידי שמתגשם, חיפה עיר משעממת. כן. ואז זה בעצם, לוקחים את זה ובונים את שימושי הקרקע. זה מה שעושים בעצם. בערים, בגישה החדשה בעצם של התכנון, הדברים נעשה שפט רציני ביותר. שפט רציני ביותר מכל הפרדיגמות הקיימות. אפשר לזהות את זה, זה התחיל עם המושג הקיימות לאט לאט לאט, בסוף שנות ה-90. אבל בשלוש, ארבע, חמש שנים האחרונות, לדעתי מ-2007-2008, כך אפשר לזהות את זה, ערים, מספר ערים התחילו לתכנן בצורה שונה לגמרי. אתן לכם דוגמה של למשל מנהטן. בתכנון של ניו יורק, ההתחלה הייתה ש... הם בדקו בעיר עצמה את הפרמטרים האלה של CO2, הכמות של הכמות של ה-CO2, את המתאן, את בדקו את כל מיני גזי חממה, וגם הם בדקו את עליית הטמפרטורה עליית מי הים בסביבת ניו יורק, את הטמפרטורה בדקו יותר מ-100 שנים האחרונות, ועשו את הבדיקות האלה. זה למשל, זה ככה תוכנית מתחילה של ניו יורק החדשה בעצם, שזה לא דמוגרפיה ולא שימושי קרקע ולא מצב קיים. המצב הקיים הוא מצב שעוסק בדברים שיכולים לסכן את העיר בעצם. כדבר, כמוקד מרכזי. ואז לקחו את הטמפרטורה בסנטרל פארק, בלב של ניו יורק, ובדקו, מצאו שיש באמת עלייה בטמפרטורה, ואמרו, אם אנחנו רוצים לקחת, אם אנחנו לא מתערבים כאן, אם אנחנו לא מתערבים, וכל העולם לא יתערב, ואנחנו בניו יורק לא נתערב ונפחית את גזי החממה, ונשתמש באנרגיה חלופית, ונבנה תוכנית ראויה בקונטקסט אחר, המצב ימשיך, הסינריו ימשיך, ונגיע לרמות מאוד גבוהות של טמפרטורה. אז הטמפרטורה נפיחה כאן למוקד, זה החליף, האנרגיה החליפה את הקונספט של האנרגיה, החליף את הקונספט של האוכלוסייה. רמות המים גם, ה-sea level, אותו דבר, יש עלייה, מצאו שיש עלייה נמדדת, ואם אנחנו ממשיכים, אז בנו סינריוס. אני הזכרתי את הדוח של 2500 מדענים ומדעניות שעשו את הבדיקה הזאת, ובנו סינריוס לכדור הארץ, לכל כדור הארץ ולפי אזורים. מה יקרה אם אנחנו לא נתערב? מה יקרה אם נתערב מעט? מה יקרה אם נתערב בצורה הולמת? אז בחוסר התערבות יש לנו סינריוס שונים שמגיעים לרמות מאוד גבוהות של עלייה במפלס המים, וזה מאוד משפיע. אגב, אוקיי, זה ברחבי העולם, גם כאן מבחינת הטמפרטורה, אבל הרעיון המרכזי כאן, הרעיון המרכזי הוא
אתם זוכרים, הייתה סנדי, הוריקן סנדי לפני שנה, שנתיים, ולפניה גם הייתה עוד הוריקן, ולפי נאסא, ולפי לפי גם עיריית ניו יורק, הסיבה המרכזית זה ה-climate change. וכל האסון שקרה, אלפי בתים שנשרפו, 400 אנשים שנהרגו, למרות שהעיר חשבה שהיא מאורגנת, ויצא שהיא לא מאורגנת טוב, לא עומדת טוב מול הסיכונים, התוצר הזה של סנדי וההוריקן סנדי היה בעצם קשור קשור מאוד ובצורה ישירה לקליימט צ'יינג'. הקונספט המרכזי של התכנון של היום, וזה בא בעקבות הסוגיה הסביבתית החדשה, המודעות החדשה ממש מאז שינוי האקלים, היא שאנחנו חיים בעידן שיש בו הרבה אי ודאויות, uncertainties, וכל התכנון שלנו צריך לקחת את המושג הזה, uncertainty, בלב החישובים שלו. וה-uncertainty, אם ציפור עפה בג'ין, ויכולה לגרום להוריקן באיזשהו מקום אחר, כן? אז זו דוגמה יפה, אבל ה-uncertainties ברמות העיר הן מאוד מאוד מסורבלות ומסובכות, ושאנחנו צריכים גם לקחת אותן בחשבון. דוגמה, בניו יורק, בתוכנית החדשה של ניו יורק, אמרו, אנחנו רוצים להפחית את רמות החום ואת רמות השימוש באנרגיה ואנרגיה חלופית. לכן, לפי התוכנית, אנחנו רוצים לנטוע מיליון עצים ברחבי ניו יורק סיטי. מיליון עצים. את האמת שהפרויקט הזה לנטוע מיליון עצים יצא שהוא מאוד, עשו את זה מאוד מהר ובצורה יעילה. ואמרו, זה יעזור לנו מבחינה סביבתית. בסנדי, בהוריקן סנדי, הדבר שהרג אנשים, גרם לשריפות, היו העצים. העצים היו מוקד סכנה משמעותי בהקשר הזה. אז לא לקחו את זה בחשבון. זה סוג של uncertainty ברמה הפשטנית, אבל יש המון uncertainty שאנחנו באמת באמת לא יודעים. למשל, אם תהיה לנו יהיה יום, כמה ימים גשומים, וזה הרעיון של climate change. ימים גשמים בימים אינטנסיביים. איך העיר יכולה להחזיק מעמד? ימים חמים מאוד. כל שנה אנחנו אומרים, זו השנה הכי חמה. השנה אנחנו בסוף הקיץ הזה, תזכרו, זו הייתה השנה הכי חמה בהיסטוריה שלנו. כל שנה נגיד את זה. עכשיו, הדברים משתנים בצורה מאוד מאוד שמחייבת אותנו להתייחס ל-uncertainties. למה אני מזכיר את זה גם? כל התכנון שלנו, כל התכנון שאנחנו עושים בערים שלנו הוא לינארי. החישובים בקשר למקרקעין הוא לינארי, שימושי הקרקע לינארים. העלייה באוכלוסייה היא לינארית. אנחנו לא חושבים בצורת complexity, בצורה מורכבת, כשאנחנו מתכננים את הערים שלנו. אנחנו לא מבינים את זה. והשאלה היא אם אנחנו באמת יכולים לחשוב על uncertainties ועל אי ודאויות, ואיך לחשוב על זה, זו סוגיה לא פשוטה. אבל צריך להתעמת איתה. אני הזכרתי בהתחלה, כל התוכניות החדשות שהתחילו למשל מתקופת הוסמן בפריז, שצריך להרוס ולבנות בוליוורדס ולאפשר זרימה חזקה, זרימה טובה לרכבים. הרעיון המרכזי היה בוליוורדס והפרדות. זה הרעיון המודרניסטי של התכנון. זה הרעיון המודרניסטי שנכשל, נכשל בגדול בעצם, כי הוא העלה את רמת המינוע, יותר רכבים, יותר אנרגיה, יותר שריפה, יותר זיהום. אלה התוצרים, אנחנו בעצם הרסנו את כדור הארץ ברמה הזאת, ותארו לעצמכם שיום אחד לא יהיה אנימור נפט ולא יהיה, שזה יכול לקרות כמובן. אז הרעיון שאני גם פיתחתי, הרעיון של ה-Risk Society, ה-Risk City, אני חשבתי שכל התכנון שלנו, ההיסטורי לערים שלנו, מאז ומתמיד, הוא בנוי סביב הרעיון של הפחד והריסק.
והרעיון של סיכון הוא נמצא בלב ליבה של של התכנון לפני המודרני והמודרני והיום הפוסט מודרני. מה זה סיכון? סיכון זה משהו ריסק, זה משהו שהסתברויות בראש שלנו שאנחנו עושים ברמה כמותית, אבל על פי רוב ברמה איכותנית, הערכות של סיכונים שיכולים לקרות, וכך אנחנו בונים את החיים שלנו. כל החיים המודרניים שלנו בנויים סביב רעיון הריסק וקבלת הסיכונים. אתן לכם דוגמה. אנחנו עולים על רכב, נוסעים במהירות 120 קמ"ש, אבל אנחנו בוטחים מאוד מאוד בברקסים, שאם אנחנו נלחץ, הרכב יעיט, נכון? אנחנו בנינו עם ה-Technical Abstract Systems, עם הסיסטם הזה של ברקסים ועם מכונות, בנינו מערכת אימון. מערכת האימון הזאת היא בעצם מפחיתה את רמות הסיכונים. ויש סוג סיכונים שאנחנו מקבלים אותם. בכל רכב בעולם יש רמת סיכון שדברים לא יעבדו, ואנחנו נתנגש. יש סיכוי שהבלמים לא יעבדו. ואנחנו לוקחים את הסיכון הזה, כי הוא קטן. כי אנחנו סומכים על המדע שיצמצם את זה ברמות גבוהות מאוד. אבל לפעמים זה לא קורה. גם במטוסים, בכל דבר אחר. אז הסיכון בעצם, ברמות הערים, תזכירו, מה היה לפני, מה היה בתקופה הזאת? היו חומות מסביב לפריז ולונדון וברלין, בכל הערים היו סביבן חומות, ואנשים לא רצו לצאת מעבר לחומות, כי הם רצו לצמצם את הסיכונים. וכשהרגישו שקמה מדינות הלאום, אז הרסו את זה, התחיל פרויקט המודרניזם, ותכננו את הכל סביב סיכונים חדשים בעצם, שאנחנו חווים אותם. היום יש סיכונים דרמטיים, שהם בתחום ה-climate change של טמפרטורה ושל אנרגיה ושל זיהומים. הסיכונים האלה מחייבים אותנו בעצם לקחת את התכנון בצורה אחרת, ברמה אחרת. אז הריסק סיטי היא מבוססת, הרעיון של הריסק סיטי, עיר הסכנה, מבוסס על שלושה אלמנטים מרכזיים, על שלושה אונטולוגיז, על שלושה בסיסים מרכזיים. אחד, הריסק נולג'. הנולג' שאנחנו מקבלים, הידע שלנו כלפי אודות השינוי אקלים. והידע הזה הוא משתנה, וכך אנחנו משנים גם, האלמנט השני הוא פרקטיקות. אנחנו עוסקים בפרקטיקות שבאות בעצם לעזור לנו בריסק סיטי לצמצם את הסיכונים. וגם בריסק סיטי יש גם מושג מאוד מרכזי שהוא האימון. אנחנו, מה שאנחנו עושים, אנחנו, המטרות הגבוהות שלנו זה שנחיה ברמה העירונית, ברמות גבוהות של ביטחון ואימון וסייפטי. אתן לכם דוגמה פשוטה. בעיר חיפה אין מודעות לזיהום הסביבתי. אין לנו מודעות טובה לזיהום הסביבתי. כשיצא דוח משרד הבריאות על כך שילדים בחיפה נולדים עם ראש יותר גדול בגלל הזיהום, כל העיר קמה וביקשו מראש העיר להתנהג אחרת. וכל הפרקטיקות שהעיר התחילה הפגנות והלכו לבתי משפט ועוד ועוד ועוד. וניסו ליצור פרקטיקות חדשות בעצם על מנת ליצור יותר אמון בין האנשים לבין העיר. שנים על גבי שנים יש לנו כאן מכלי אמוניה שיכולים להתפוצץ בחמש שניות ולהרוג אותנו פה בחדר הזה, בשניות. בשניות זה יכול להרוס הרבה דברים, אבל הריסק, הידע, המידע אודות הסיכון, הוא ידע פוליטי. מי מעביר לנו את הידע, איך אנחנו תופסים את זה, איך אנחנו משתמשים בזה. והוא מכוון אותנו ואת הפעולות שלנו. והידע הוא בנוי סביב גם המדע היום. כל הידע בנוי סביב רעיון המדע, כך שאנחנו סומכים על אנשי המדע יותר, וגם על אלה שמשווקים לנו את הסיכונים. אז כשנתניהו שיווק לנו את הסיכונים של איראן, הפרקטיקות של ישראל והצבא השקיע 2 מיליארד דולר על מנת להתכונן לנשק הגרעיני האיראני. ביום אחד הצבא החליט שאין סיכונים, וכל הפרקטיקות האלה השתנו, ואנחנו, איראן כבר לא במוקד. הסכנה הגרעינית פתאום עברה. פתאום באלפית שנייה
היא עברה מהעולם, ונשים המשיכו לחיות עם סיכונים ותודעה של סיכונים אחרים וחדשים. אז הפרמורק הזה של ריסק סיטי בנוי סביב הידע אודות הסיכונים שיש, וקשור בנולג'. ואיך שאמרתי, כמה זמן יש? רציתי לראות משהו על חיפה. עוד 20 דקות. 20? כיף. אוקיי. מה, משעמם אתכם? לא, יש לנו שעות. מה? יש לנו 11 ו-20. זה המסע ומתן שמתרחש. בסדר, אז 15 דקות. 15, יופי. אוקיי, אז יש סיכונים שאנחנו בעצם, יש סיכונים בעצם שאנחנו מקבלים, יש סיכונים ש... אוקיי, אנחנו מקבלים את הסיכון הזה שיש... יש סיכוי שהבלמים ברכב לא יעבדו, אבל כל שנה אנחנו עושים טסט ומתקנים וכו'. ויש סיכונים שאנחנו מקבלים, שאנחנו אומרים שאנחנו צריכים להתמודד איתן, ואנחנו עובדים ומייצרים פרקטיקות חדשות לצורך זה. ויש גם סיכונים שאנחנו מתעלמים מהם. זה לא חשוב, זה לא קיים. אנחנו מתעלמים. כל הסוגיה של חיפה, למשל, היא מתעלמת מכל הסיכונים הסביבתיים שמסביבנו. מתעלמת טוטלית כמעט. לכן התוכנית של חיפה היא מאוד פרימיטיבית, תוכנית המתאר. גם התוכנית של ירושלים היא באותה מידה פרימיטיבית, במובן הזה המיושן. למשל, בתוכנית המטרות של, זו תוכנית ניו יורק החדשה, אבל המטרות שלה, נקודת המוצא של התוכנית היא שהקליימט של שינוי האקלים מהווה סכנה משמעותית על ניו יורק. מהווה סיכון, significant risks, וזה מוקד של, שמהווה בעצם איזה special planning אנחנו צריכים לעשות. ולכן הם אומרים, ברמה האסטרטגית, המתודולוגית, ה-climate change, השינוי אקלים, יהווה את מוקד התכנון האורבני, החברתי, הכלכלי, הסביבתי, המרחבי, לשנים הבאות. כלומר, הם שינו את כל התפיסה הזאת. כלומר, שינו את כל התפיסה... זה למשל, זה התכנון המודרני של מנהטן, שהתחיל מכאן, גרידס, מערכת של דרכים משוכללת מאוד, שהמטרה שלה להעביר זרימת אנשים וזרימת חומרים וזרימת רכבים, אבל בקליימט צ'יינג' המטרות השתנו לגמרי בתוכנית החדשה, זה לא כבר התכנון המודרניסטי, זה משהו אחר, וכאן זה מה שמעניין, המטרה המרכזית של התוכנית הזאת, שהיא לצמצם את רמת, בתוך 20 שנים, לצמצם את רמת הזיהום, רמת האמישנס ב-30%. ואז אמרו, מאיפה בא הזיהום שלנו? אלה המקורות שלו, זה מהמגורים, מהמסחר, ממוסדות המדינה, מהתעשייה. ואז בנו לכל אחד תוכנית משולבת איך לצמצם את זה. זה רעיון המתודולוגי. שלהם, וזה עבר לכל מיני מקומות. אחד הדברים שמאוד מעניין אותי ברמת התכנון נטו, ואז 5 דקות נעבור לחיפה, מה שאנחנו עסקנו בו בתחום התכנון, אמרתי התכנון הרציונלי, אבל יש גישת התכנון בערים האלה, היא חדשה, מבוססת על כמה גישות תכנוניות משולבות. אחד מהם, הניו אורבניזם. גישת הניו אורבניזם, למדתם על ניו אורבניזם? כן, הניו אורבניזם בעצם זו גישה שבאה מעולם הארכיטקטורה, שהרעיון שלה להתמודד עם הספרול, עם ה... כן, להתמודד עם הזחילה, והרעיון הוא בעצם להשתמש בקלאסיקה בבא, איך שהיו הערים בתקופה המסורתית. לפני המודרנית, ג'ניבה, פריס, לונדון, שימושי קרקע מעורבים, לאפשר לאנשים להתנגש אחד בשני, להתקל, להיפגש, למנוע הפרדה. אני קורא לכל הקונספט הזה, Time Space Energy Compression. כל הרעיון של התכנון החדש הוא Time Space Energy Compression. איך לדחוס את הזמן ואת המרחב ואת האנרגיה לכדי כמה שיותר. ואז יהיו לנו מרחבים יותר קומפקטיים, יותר צפופים, על מנת שהזמן יהיה
זמן הנסיעה, זמן ההליכה, זמן הנסיעה יהיה הרבה יותר קטן, ושימוש באנרגיה יהיה הרבה יותר קטן. אז הניו אורבניזם בעצם שיטה שהשתמשו בה, לא כל כך הוכיחה את עצמה במובן הזה של הצפיפויות שהיא מציעה, כי היא מציעה משהו בינוני, וגם מבחינת sense of community, הרעיון שלה, של הניו אורבניזם, הוא לייצר קהילתיות, תחושת קהילתיות יותר טובה. כי אין את זה בארצות הברית, בקהילות בסאברבס שהתפתחו, כל אחד והמערך הדיור שלו, המבנה והחניה. אז הניו אורבניזם בעצם זה, על פי רוב, גם סוסטיינבל, הגישה של סוסטיינביליטי והטרנזיט אוריינטד דיבלופמנט, הגישות האלה מבקשות גם כן שימוש, שימושי קרקע מעורבים, צפיפויות יותר גבוהות, אסתטיקה של תכנון, מה שאנחנו לא מלמדים בתכנון העירוני, אסתטיקה, היופי, שהמרחב יהיה יותר אטרקטיבי, מעניין, כך אפשר שיהיה יותר ווקאבל. אני כאן אזכיר, אחת התוכנית של בוסטון החדשה, השקיעו בה כמה מיליונים לשתף את הציבור ולהגיע לחזון. ומה החזון של העיר? בוסטון as a walkable city. כל מה שרצו שבוסטון תהיה עיר שאפשר ללכת בה. זה אומר לאפשר חוויית הליכה, להפחית את השימוש ברכב, תחבורה ציבורית יותר טובה ועוד ועוד. זה למשל ה-walkable city כחלק מהמערך התכנון החדש. ויש את הגישה של mitigation ו-adaptation policies, זאת אומרת, איך לאפשר, איך לתכנן את המרחב העירוני בצורה ש... לצמצם את הנזקים הסביבתיים, וגם ה-adaptation שהוא גם מושג מאוד מעניין, איך להסתגל בעצם, בעת משבר, איך להסתגל ולקום ולהתפתח מחדש, לפתח את העיר, לפתח את העיר מחדש. אני רוצה לראות לכם משהו שחשבתי על חיפה. לא, זה ירושלים, אתם לא מצויים ירושלים. Not yet. אתם לא רוצים על פנטזי ופלנינג. כן, אחד המושגים, אני מצאתי שעוסקים בזה, אבל לא בצורה ממוקדת, לא ברמה התיאורטית והמעשית בצורה טובה. אני קראת לזה Urban Vulnerability Matrix. כשאנחנו באים לתכנן עיר מסוימת, אנחנו צריכים לחשוב על המושג של Urban Vulnerability Matrix, שזה בעברית... פגיעות. כן, מטריצת הפגיעות. ועשינו בחינה, עשינו את זה על חיפה, אמרנו מה הסיכונים שישנם בחיפה, איזה מין סיכונים. עכשיו, ה-Urban Vulnerability Matrix, מפת הפגיעות, המטריצה של הפגיעות, היא מספרת על הסוג המפגעים והמיקום, ועושה ניתוח לאוכלוסייה. אתן לכם דוגמה. כשהיה המיליונרים ביפן הלכו ובנו בתים על שפת החוף שהיה צונאמי, ובעת של צונאמי, הקשישים לא הצליחו לרוץ. והאנשים שמתו הם היו, שהיו אנשים מבוגרים, אנשים עם נכויות של הליכה ועוד. והצעירים הצליחו לטפס. אז זה למשל לא קשור בסוציו-אקונומיק וריאבלס. אבל ממחקרים רבים שנעשו בעולם, האוכלוסיות הכי פגיעות הן האוכלוסיות החלשות. כמו בניו אורלינס, השחורים, בניו יורק גם כן היו השחורים, והמיעוטים. כך המיעוטים בכל מיני מקומות הם יותר פגיעים, והאוכלוסיות החלשות מבחינה חברתית-כלכלית הם יותר פגיעות. בחיפה למשל, יש סוגים של סיכונים שאנשים הפגיעים הם יותר גרים בחיפה למטה. הסוג הפגיעה, למשל כאן, עשינו בדיקה בחיפה איזה אזורים יותר פגיעים, מה סוגי הפגיעות ועוד. אז זה הראשון היה sea level, כן? עלייה של מפלס המים. איזה אזורים יכולים לפגע
אם תהיה, לא מדברים על צונאמי כמו, אבל עשינו לצונאמי, כי היה פעם צונאמי כאן. אז בדקנו ומצאנו באזורים האלה השחורים, זה עלייה של מפלס המים למשל ב5 מטרים. צונאמי כמובן יכול להגיע ליותר, אבל צונאמי זה יכול עוד להמשיך ולהמשיך. אפשר לעשות את זה אגב בגוגל ארת, אנחנו עשינו את זה ב-GIS. סוג, ואז מצאנו שאיפה האוכלוסייה שיכולה להיפגע. עשינו כאן למשל על האזורים של אזורים של ה-earthquake, רעידת אדמה, זה הקו של רעידת אדמה בחיפה. על הקו הזה כל הסיטי של חיפה קמה, נכון? משרד השיכון, הטילים האלה קמו על אפס. איפה שיש את הציר של רעידת אדמה, שם הקימו את המבנים האלה בסיטי. זה סופר מסוכן, בנושא של earthquakes. ואלה אזורים שהם סופר מסוכנים, האזורים היותר קרובים הם הרבה יותר מסוכנים. וכאן המרחק מהאזורים הכימיים, מהבעיות הכימיות של אמוניה ועוד, עשינו לכל סוג של מפגע, עשינו מפת פגיעות, ובדקנו איזה אוכלוסייה יכולה להיפגע לפי הסוג. כלומר, כאן כמתכנן, אנחנו היינו צריכים להיות מולטי-דיסציפלינרים. אני דיברתי על הקונספט של uncertainty, וכאן uncertainty יכול לעבוד מה שקרה ביפן, שהפגיעה בכור הגרעיני הביאה לדברים אחרים שונים. הצונאמי הביא לפגיעה בכור הגרעיני, שהביא למפגעים שונים ומגוונים. גם כאן פגיעה בסוג אחד יכולה לפגוע בדבר השני, וכשאנחנו, לכן לכל סוג, אנחנו כמתכנים היינו אמורים להיות מולטי-דיסציפלינרים, לשאול אנשים מתחומים שונים, ושהידע שלנו יהיה רחב, הרבה יותר רחב מאשר אוכלוסייה. המפה הזאת, אתם תופתעו, זו מפת השריפות בחיפה. איפה יכול להיות שריפה בחיפה? קחו את המפה הזאת ותבדקו איפה היו השריפות בחיפה. אתם תמצאו שיוסף ג'בארין עשה את השריפות. המפה הזאת הוציאו אותה לפני שנתיים הספר. אחר כך היו השריפות. מישהו לקח את המפה ואמר, אנחנו נלך נשרוף במקומות האלה. ועל מה הסתמכנו? הסתמכנו על מחקרים קיימים בעולם, על חורש ודרגת חום וכל מיני קונסטלציות. ואז אמרנו, מפינו וזיהינו את האזורים שיכולים להיות בעלי סיכוי לשריפה. והשריפה בחיפה, כשהייתה השריפה, אני הוצאתי את המפה הזאת עם הכתוביות של שכונות ועוד, וזה נראה באמת שאני הייתי חלק מהעניין. עד היום לא נתפסו מי עשה את זה. יש לי תחושה שלא אני עשיתי את זה. יש סיכוי טוב, או ערבי עשה את זה, או ה-climate change. אז אני מניח, באמת, זה אין שלוש. ה-climate change זה בגלל הערבים. כן. זה בגלל המופתי. איך שאמר נתניה, הכל בגלל המופתי. כן. אז האזורים האלה בעצם, זה סיכוי גבוה מאוד לשריפות, ויש לנו בתוך הערים, עם עלייה בדרגת החום העירוני, יש אזורים שהם בעצם כמו איים של חום שיכול... דקה? אוקיי. בסופו של דבר, אנחנו שמנו את כל המפות, כל הדברים האלה ביחד, ואמרנו איפה האזורים הכי מסוכנים, סופר מסוכנים, פחות מסוכנים, ואיך אפשר, מה אפשר לעשות, וכל מיני דברים, גם לקחנו בחשבון את ה... ריבר פלודינג וכל מיני דברים, הכל לקחנו את העלייה של הקישון, לקחנו כל מיני סוגים. ב-Urban Vulnerability Matrix שמנו הכל בעצם אחד מעל השני, ואז מצאנו מה הם הסיכונים בתוך העיר חיפה. נתתי לכם על קצה המזלג איך אפשר לעשות את זה. מצאנו מה הם הסיכונים שיכולים לצוץ האפשריים בחיפה, ואיך אפשר לטפל בהם, ומה צריך לעשות.
אם זה בשריפה, אם זה בזיהום. מה שרציתי להגיד, זה בשיעור בקטנה כזה, ולסכם שתחום התיאוריות התכנון, הפרקטיקה והתיאוריה, זה בעצם ההתמחות שלי, הקשר בין פרקטיקה ותיאוריה, לעשות המשגה ותיאוריזציה של הפרקטיקה, שתזין את התיאוריה ולהפך. התיאוריה והפרקטיקה עברה שפט בשנים האחרונות בתחום התכנון העירוני, והקונספט של risk ו-climate change נמצאים בלב ליבו של של הטרנזישן הזה, של המהפך הזה. ואנחנו עדיין באקדמיה הישראלית לא מודעים לדברים החדשים המתחדשים האלה, אבל אנחנו צריכים לחשוב להבא על הריסק, המושג של ריסק, כמוקד מרכזי בחשיבה על התכנון העתידי. תודה לכם.